שלום, אני בית. האיש הזה... שומר פתח הבית. האיש הזה שומר פתח הבית. שומר... שומר... שומרים. מה המקום הזה? גן. גן. הכלב. שומר את הצון. אברהם. ידע את הדברים האלה. מה זאת? דעת. לא ידעתי. היא לא ידעה. לא ידענו. הם לא ידעו. הם לא ידעו. ירד וירד. ישב וישב. ילד וילד. ידע וידע. וידע. ידע וידע. פועל. דעת שם עצם. דעת שם עצם. האיש ידע. פועל. יש לו דעת. שם עצם. מה זה? זה גן. מה המקום הזה? גן עדן. הגן אשר עשה אלוהים. יש פה שני עצים. עץ החיים ועץ הדעת טוב ורע. ירא פועל. ירא פועל. יראה שם עצם. יראה שם עצם. הוא ירא יהוה. יש בלבבו יראת יהוה. יראת יהוה. ירא פועל. יראה שם עצם. יראת יהוה ראשית דעת. יראת יהוה ראשית דעת. הוא שבי. והם שומרים. האיש עומד בין השומרים.
האיש עומד בין השומרים. הלך, הולך. יצא, יוצא. שמע. שומע. שמע, שומע. לקח. לוקח. שלח. שולח. ידע. יודע. יודע. הוא שומע. היא שומעת. הם שומעים. הנה שומעות. הוא לוקח. היא לוקחת. הם לוקחים. הן לוקחות. הוא מדבר. היא מדברת. הם מדברים. הן מדברות. איש לוקח לחם. איש לוקח לחם. אישה לוקחת זרע. אישה לוקחת זרע. האיש מדבר. אני שומעת את קול הנהר. אני שומעת את קול הנהר. אני שומע את קול הנהר. היא שומעת. צעקה. היא שומעת צעקה. והיא אומרת. לא ידעתי מה זאת. היא יודעת. היא יודעת. האיש שומע את אשר האישה מדברת. האיש שומע את אשר האישה מדברת. האיש שומע כל מלחמה. האיש שומע כל מלחמה. שתי הנשים מדברות.
מה שניהם עושים? הם מדברים. והאדם ידע את חווה אשתו. ותהר, ותלד את קין. ותהר עוד, ותלד את הבל, אחיו. ויהרוג קין את הבל בשדה. ויאמר יהוה אל קין, אה הבל אחיך. ויאמר, לא ידעתי. השומר אחי אנוכי? ויאמר, מה עשית? כל דמי אחיך צועקים אליי מן האדמה. ועתה ארור אתה, ויצא קין מלפני יהוה, וישב בארץ נוד. וידע אדם עוד את אשתו. ותלד בן, ותקרא את שמו שת. שאלות. שאלות. הידע קין איפה הבל אחיו? הוא ידע כי הרג אותו בשדה. קין דיבר שקר, למור, לא ידעתי. מה הדמים עושים? הם צועקים אל יהוה מן האדמה. טוב, מה עשית חווה? אחרי מות הבל. ילדה ון, ותקרא את שמו שת. טוב. כמה ימי שני חיי הבל? לא ידענו, כי מספר שני חייו לא כתוב בספר התורה. שלום!